ועתה אל תיראו אנוכי אכלכל אתכם ואת תפכם וינחם אותם וידבר על ליבם וישב יוסף במצרים הוא ובית אביו ויחי יוסף מאה ועשר שנים וירא יוסף לאפרים בן שלשים גם בן המכיר בן מנשה יולדו על ברכי יוסף, ויאמר יוסף, אל אחיו אנכי מת. ואלוהים, פקו פקוד יפקוד אתכם, והעלה אתכם, מן הארץ הזאת אל הארץ אשר נשבע לאברהם ליצחק וליעקב, וישבע יוסף את בני ישראל לאמור. פקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את עשמותי מזה, וימות יוסף בן מאה ועשר שנים, ויחנתו אותו, וישם בארון במצרים.